שלום כולם. אוקיי, שלום כולם. וואי, זה עושה לאג עם התוכנה הזאת. כאן בר, אני בר, והרובי הזה שאתם רואים אותו פה, זה יאיר, ויש איתנו בסקייפ שיש לו עכשיו בעיה במיינקראפט, אבישי. אבישי, רק שהם יזהו את הקול שלך, תגיד משהו. אל תעשה עדיין גיים מוד 0, אני עכשיו יכול להעיף אותך מכאן. אל תעשה עדיין. לא, נו, בסדר. טוב, אז כמו שאתם רואים, אנחנו עכשיו פה מצלמים במיינקראפט, אבל אנחנו עכשיו הולכים לעשות ערוץ שהוא יהיה ערוץ גיימינג. מה זאת אומרת? אנחנו לומדים לשחק בכל מיני משחקים. בינתיים אנחנו משחקים בלול, ובלול זה ליג אוף לג'נדס, מי שלא יודע, ובמיינקראפט. אם אתם רוצים להביא לנו מפות במיינקראפט, להצטרף אלינו בליג אוף לג'נדס, להוסיף אותנו לחברים, לשחק איתנו במיינקראפט, רק תגידו ואנחנו נצרף אתכם. רק תזכרו, שלום קורי, אז אם זה נשארתם קוראים, אל תעשו אותי. כן, יאיר עדיין לא מקורי, כולל מקורי בחודש הבא, אני בינתיים כן מקורי, אני הצבתי לעצמי את הסקין המאמנים שלי. בתפקיד שיש לך ראש ספוג. אוקיי, אז בינתיים היום אנחנו ניתן לכם פרק אחד של סורווייבר. לסורווייבר נקרא סליידיקראפט, סתם, איך נקרא? סליימקראפט, נקרא לו סליימקראפט. אוקיי, אז סליימקראפט. לא, פיג. ג'וקסטר נקרא לו. לא, נקרא לו פיגקראפט. אתה יודע למה פיגקראפט? בגלל זה, יאיר, סתכל. היה לי את זה מאז שהייתי בגיימוד. תוריד את זה. חזיר. פיגקראפט, נקרא למשחק הזה פיגקראפט, אוקיי? תנו לנו בתגובות הצעות למשחקים ולכל מיני, אנחנו נשקול ונשחק. ובואו נתחיל את הסרווייבר. אז בואו נחשוב איך חודרים מהעץ הנקי הזה. יאיר יקבל... לא, רגע, אני עושה פרקור. סתם, בא לי לקרות את העץ הזה. רגע, יש עליי חרב דיימונד. תוריד את זה. יש לי גם 14 TNT. תוריד את זה. למה לי? וואי, גם יש לי מתג. זה כבר, וואו. אי אפשר ליצור דבר כזה. למה אני ליצור את הדבר הזה? שכל עצמי נופלים לי. יורד? איפה אתה? אני עוד שנייה אחת יורד, טוב? יאללה, בוא נדבר קצת, הוא שרמן פה. טוב, אז... לא! מה אתה עושה? לא. מה זה היה? יש פה זאבים. רוצים לראות משהו מגניב? בסדר. תסתכלו משהו מגניב. שאתם תוקפים זאב, יש לו עיניים אדומות. וואו, מי יודע את זה? הוא הורג אותי. שניים! מה זה? רגע, אני אעזור להם. לא! מסתבר שאנחנו עושים סורווייבל היום. לא! אתה הרגת אותי! יש להם עדיין עיניים אדומות. אוקיי, אז בואו נתחיל את הסרווייבר שלנו בלקרות עצים. רגע, שנייה, חכה, איפה אתה? אני פה מאחוריך. עדיף לו רוג'וק לטורקיה. אבל עזוב. אתה יודע שאנחנו עוד מעט מסיימים את הפרק הראשון שלנו שלא עשינו בו כלום. טוב, לפחות הכרזנו להם. אבישי? אנחנו לא בונים בית כמו שתמיד אוהב, אנחנו לא בונים בית. לא, אני רוצה לבנות... מה זה? יש פה שער לגיהנום! אז אני בניתי, בהתחלה. הרפתקאות הגיהנום על הפרק הראשון. אני בגיהנום! אני בגיהנום! בוגה. אבישי, הוא קלט שהוא בנה שער לגיהנום, אז אני בתוך הגיהנום. איפה אתה? בגיהנום. איפה? השער. אתה בשער של הגיהנום? אז אני פה, אני לא, עכשיו... איפה השער של הגיהנום? קרוב אליך. טוב.
אני עכשיו עושה את הדבר הכי מגניב בעולם, אני מתאבד בגיהנום מלבה. לא, שים מים בגיהנום. זה מתפוצץ. מים, לא מטעם. תראה כסף. עוד פעם ניסיתי לשחות בלבה, אני כל הזמן שוכח שזה בלתי אפשרי. למה? זה פשוט חם מדי. יאיר, למה לא אמרת לי שאי אפשר לשחות בלבה? למה לא שאלת? תראה, כתוב לי שניסיתי לשחות בלבה. כן, בר זה אבי צ'ייט, תספרים עם לבה. בוא נעשה את זה עוד פעם. בר, אתה רואה את הסרטון עכשיו, די. לא, אני לא, זה הכי כיף. זה סורבייבר, לא, זה לא נקרא סורבייבר, זה נקרא דדליין. עכשיו רק עליתי באש. עכשיו לא ניסיתי לשחות בלבה. עכשיו נותן מדריך, איך לא למות בגיהנום. כן, תתרחקו מלבה. רגע, יודעים מה? הנה המדריך של איך לא למות מגיהנום. פשוט אל תעשו את מה שאני עושה. ללכת להרביץ זומבי פיגמן. כי זה מה שבאתי להגיד. להתפוצץ מגז. דבר ראשון, מה לא להתערף מבליזארד, לא בליזארד, בלייזינג. ללכת, סתם ללכת, לשחות בלבה. וזהו. אוקיי, פרק ראשון של מה לא לעשות שאתה בגיהנום. מתחיל. מה כן לעשות שאתה בגיהנום? מה לא לעשות? מה כן? שלום, זומבי פיגמן, הוא נראה חמוד, בוא נגיד לו שלום. לא, כולם עולים עליי. לא, את האמת יש פה רק אחד, אבל לא משנה. יאללה, בואו נעשה סורבייבר למתינו כבר. טוב, איפה אתה? ורק שאלה שלא יודעים זומבי פיגמן, הוא לא, כשהוא רואה אותך הוא לא תוקף אותך. נכון, רק אם אתה תוקף אותו. זומבי פיגמן הוא חברותי, אם אתה עושה לו משהו הוא יעשה לך. הוא כמו וולף, אתה נותן לו מכה, כולם קופצים עליך. כן, אני לא סובל וולפים, הם כאלה כפויי טובה. אתה מטפל בהם כל החיים, אתה נותן להם עצמות, אתה בטעות אומר להם שלום, עושים עיניים אדומות והורגים אותך. טוב, אז אנשים, אנחנו בו סיימנו את הפרק הראשון. יותר נכון את ההכרזה. אפילו לא אמרנו לכם איך הערוץ שלנו נקרא. אז הערוץ שלנו נקרא דש, רגע. בום בום. נו. רגע, אני כותב את זה פה, חכה דקה, אני כותב את זה. אני לפחות אכתוב את האות הראשונה. עם עץ. די, יאיר. טוב, לפחות נשאר לי מספיק עץ כדי לסיים את זה. מה זה האות הזאתי? זה אל! ולערוץ קוראים... רגע, נכתוב את זה יפה. די, בר, באים שלי לנו ביי. דקה. טוב. Legendary Films! טוב, אז תודה שצפיתם, ותכתבו בתגובות מה אתם רוצים שנעשה, רוצים להצטרף אלינו בשמחה. אז להתראות בפעם הבאה, ביי.